תעמוד קוף למד וב. אנחנו באמצע הסימן קוף יוד חית. וכאן הרמח"ל מסכם את העניין הזה שראינו עכשיו, דהיינו בפרק הזה על מה שנקרא בקבלה אורות הניקודים. זאת אומרת שיש כאן שני סוגים של האורות שמתחברים כאחד כדי לתת מקום לנבראים. אמנם במהלך הזה יש מקום גם כן לרע, ונמצא כלל הרע אשר הוא התברך השיב אחור ימינו מנהגת עולמו, דהיינו שריבונו של עולם מסלק את יד הימין, זאת אומרת את החסד, את השלמות, ונהגיו בכבדות ומנהיג את העולם לפי הגבורה, מה שנקרא תוקף החושך וסיתרו, שהוא הסתר פנים, ושם בטבע על הזה כל הפסדי הטוב, הלא המה כל מידות בית דין להביא במשפט על כל נעלם ורשעים, יכול להיות ורשעם. ואומנם זעמו של הקרוך הוא, רגע, וחמה אין לו אלא בכדי שעשו הנחשים, הסרפים המקודשים, ומזומנים לגהינם, להכות את הרשע כדי רשעתו. במספר, ואחר שווה שם פניו כביכול להמצאת האישים שמצאו והתהוו, לא שהתבטלו, אף על פי שעלולים יהיו לביטול. זאת אומרת, שבעצם כל העניין הזה של הרע, הוא לא מתקיים, הוא לא לנצח, והוא בעצם רק אמצעי לדרבן, לדרבן את אלו שנמצאים בדרך הנכונה. זה לפי נגעת המשפט. אבל לתקן וגם להמציא את הנבראים בעצמם, שהמצאת האישים הם בעצם את העצמים, מה שנקרא נבראים, שימצאו ותאהבו. גם שהמציאות שלהם היא לא מציאות שלמה, היא לא מציאות לפי השלמות. בכל זאת, לא שיתבטלו, יהיה להם קיום. איך אפשר? הרי אותה מדרגה שממציאה את הנברא, הרי היא בעצם, הוא הסתר פנים. לא, אלא שמתלווה גם כן את ההערה השנייה, כמו שאמרנו, שהיא נותנת קיום. אלא שלפעמים זה מתגבר יותר מזה, דנו הערה אחת יותר ושנייה. דרך משל, באדם יש לו גוף ונשמה. הגוף הוא נולד מאורות הבן, אורות בן הכוונה, אורות של הסתר פנים. בנשמה, מן האורות הפנים שהם אורות המה, ממה. אבל יש כאן שילוב של שתי מדרגות. נכון, אם תסתלק הנשמה, וכל הבחינות שלה, כן, אתם נפש וכו', אז הגוף לא יכול להתקיים. אמנם, בעצם הגוף יש לו כוח להתקיים, הגם שהוא נולד מן האסתר. למה? שהרי אין לך מציאות אחת בעולם. אין לך מציאות שאין בה מדרגה אחת המקיימת אותה. דהיינו מן הפנים. אז לכן, כל נברא וכל נמצא, יש בו כמות של מה וכמות של בן. כמות של הארת פנים וכמות של הסתר פנים. הכמות של הארת הפנים זה הקיום, והסתר פנים זה הנברא, הנבדל, הנפרד, החומר. מה ההבדל בין מלאך לבין נחש? ההבדל הוא בכמות של המה או של הבן. אורות המה של אצל דנו אורות הגילוי הפנים אצל המלאך היא גדולה מאוד, והאסתר הוא קטן, קטן מאוד, זה הצורה שיש לו למלאך. זה נותן לו מה שנקרא מציאות נבדלת. נבדלת זה כבר שורש לרע. המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך. והנחש, יש לו בן יותר גדול ממה? חשבו שיוסף הצדיק הוא גם כן נחש, כמו קין. אבן, מה עשו הבונים? הייתה לראש פינה. אבן, דיינו בחינה הזאת, משם רואה אבן ישראל. מזה? זה יוסף. אבן,
משם הוא אבן ישראל, הוא שם בן, גם כן רומז, יש כאן רמז שם בן. מה שם נוסף, שחשבו אותו כי כמוך כפרעה. זה רשע, זה אדם שרוצה לבלבל את המוח. זה לא, זה בעצם התיקון של האומה, התיקון של היופי של האומה, התיקון של הגוף של האומה. ולכן בעצם השם נוסף, זה בחינה של אבן, זה בחינה של אבן, זה בחינה של בן. זאת אומרת, שגם הנחש הוא טוב, גם שרובו רע, רובו רע, הרוב שלו זה רע, זה הסתר פנים, הוא בא לבטל את האמונה בבורא. כן, ויהייתם כאלוהים, מי זה בכלל? הוא יש, אז אם כן, זה צריך שיהיה לו כוח עצום, זה עמלק. זה צריך שיהיה לו כוח פצצה אטומית בידו, כן, הוא יכול להחליף את העולם. המן, קורח, זה בחינה של קין. קורח זה קין, ישמעאל זה קין. כוחו בידו, ידו בכל. אז הכוח העצום הזה, אבל אנחנו עם ישראל, רכים, אין לנו כוח כזה, יש. תייבת יעקב לאש, מתוסף לאהבה. עשיו זה גם כן בן, זה הכוונה בשם בן, דיינו חומר, חזק מאוד, קשה מאוד, קשה לאבד אותו. כן? עשיו איש שדה. אמנם כנגדו יש יוסף, ואז הוא יהיה אש, הלהבה, שתשרוף. עכשיו נולד סיתנו של עשיו, זה השטן של עשיו, זה מה שיכול לאבד אותו. אז אם כן, השם בן הוא חשוב מאוד, אלא הוא צריך להיות מצורף, פעול אחדים בדרך, עם משיח בן דוד. אם הוא נמצא לבד, זה רשע, ירובעם בן נבט. הוא יכול להיות רשע. אם לא מקבל את התורה, את החוכמה, הוא רשע. יותר גרוע מגוי אפילו. הוא יכול לתת מלחמה. לפני טיטוס היה ירובעם, ואסר על היהודים לעלות בית המקדש. הוא שם חומה. אחאב יותר גרוע ממנו. כתב בדלתות של שומרון, אין אלוה בישראל. מי זה? אחאב. אין אלוה בישראל. מי יש? הכוח. זה מה שיש. הוא הפיל אותו, הפיל את כולם. אבל לא לחשוב בגלל זה שכל, עכשיו כל יוסף יהיה רשע, חד ושלום. זה משיח. לכן, אבן עשו הבונים, הייתה לו ראש פינה. לכן כאן יש נקודה. להמצאת האישים שימצאו והתאבו, לא שהתבטלו. אף על פי שעלולים יהיו לביטול. היות שנמצאים כמו האישים, תנו, האישים הכוונה זה, זה המציאות הנבדלת שאמרתי, זה אישים, כל אחד יש לו את האופי שלו, זה איש, יש לו אופי, אבל מי עושה את האופי של האדם? זה דווקא הסתר פנים של הקדוש ברוך הוא, זה השם בן, זה הסתר פנים שעושה את היופי שלו. מתי אתה ניכר כבן אדם, כשאני מוצא אותך מן האולם, מן הארמון? כל מה שאתה בנצא בארמון, אתה חייב להתנהג. אבל כשיש הסתר פנים, אתה גזלן, אתה מדבר לשון הרע, אתה מקבל שוחד. אבל זה בהסתר פנים, אף אחד לא רואה אותי. אבל הסתר פנים הוא זה שמגלה אותך. מתי הגרעין מוציא את הצמחייה שלו? כשאין שמש, כשיש חושך. זה חושך סיטרו, הוא המוליד. תשים שמש כל הזמן, לא יוצא כלום. זה לחורף. החורף זה דווקא, זה החושך, זה מחשיך את האור, ואז ממילא יש זמן עכשיו לעבודה פנימית. כל דבר זקוק להסתר הזה. איפה נולד? איפה נעשה הזרע? הוא נולד גם כן בבטן, בהסתר, שם הוא נעשה. זאת אומרת, ריבונו של עולם ודאי שבאורות האלה, דהיינו בהארה, שנקראת הארה בעצם, שהיא האסתר, זה מה שלמדנו בעולם הניקודי, זה מה שנותן מקום להמצאת האישים,
אבל לא כל כך חזק, האור לא כל כך חזק. למה אם האור חזק, אם האור חזק, דנו האור חזק. הערה הזאת היא חזקה, היא מבטלת את הנמצא. במילים אחרות, איך הנחש, אם יתגבר בכל כוחו, הוא מת. המן, אם יגיע לשיא שלו, אז הוא נופל. תן לו להגיע לחמאס, תן להם לעשות את המקסימום שלו. נכון שיכולים להחריב כמו היטלר עם השמו וכו', אבל השיא, נראה את זה בהמשך. זאת אומרת, השבירה של הרע זה שמגיע לשיא שלו. מה זה השיא שלו? ההתגברות של האסתר. הרי כל הכוח שלו, הוא נוטל אותו, אז צריך שהאסתר יהיה גדול מאוד, כדי שהרע הכי גדול יתבטא. יש גם כן ברפואה, שמעתי, יש רפואת מסר, זה הכוונה שצריך לתת למחלה, לא לרסם אותה, לא להכניס לה איזה... אבל היום הגופות, אנחנו חלשים כל כך, לא יכולים לסבול את הצער. רוצים מיד, מיד, אבל רק כל התרופות היום, זה כמו מתת דוחפים את הרע במקום אחר. בינתיים אתה לא סבול אותו, כאן תסבול אותו אחר כך במקום אחר. כלומר, אין בגוף מספיק כוח להתמודד עם זה. אבל דווקא בזה שאתה נותן לו שיהיה חום, בזה שאתה נותן לו... זה, שמעתי שיש היום רפואה כזאת, שאתה נותן לו להתפשט וכו', ואז ממילא הוא נופל. יכול להיות שאדם, אם הוא לא בריא, הוא לא יכול, בריא הכוונה באופן כללי, הוא לא יכול לתת כביכול לרע להתפשט. למה התפשטות המקסימלית של הרע זה החורבן שלו. אנחנו נראה את זה מפורש בהמשך. הכוונה, אל תתחר עם מרעים. מה תעשה להם תחרות? תתגבר אתה בתורה, וזה ייפול לפניך. ודאי שצריך עורמה, אבל בכל זאת, התגבורת של הרע זה החורבן שלו. למה הוא בעצם זה אסתר פנים? אז יתגבר יותר. אף על פי שעלולים, אנחנו בעמוד קוף למד וב, בשורה שמתחילה שעלולים, אף על פי שעלולים הם לביטול, עלולים יהיו לביטול, בכל זאת, הם מתקנים זמן מה. והנה אחז צדיק דרכו, ריבונו של העולם, לאחז את הדרך של התיקון, לתקונה, ולא לעבודה. כלומר, אל תחשוב שהוא ברא את הרע, אז הוא מה, הוא ברא כלי להחריב את העולם שלו? לא. זה הכל תחת שליטה. הכל תחת שליטה. האם פצצה אטומית, למה לא מחרימים את העולם? הרי יש משוגעים ודאי, יש. הרוסים משוגעים, יכולים להחריב. אבל ריבונו של עולם מנהיג את העולם. אחז צדיק דרכו לתקונה ולעבותה, ושב והאיר פניו על העולם, העומד דיברה. ואז המשיך את הערה השנייה, שהיא הערה של הגאולה, אורות המה. ונמלא העיר לו בהערה רבה, היה נולד, מי זה אימצה הנמצאות בתכלית תיקונם. כלומר, גם אחר שהיה עולם הניקודים, ואמרנו את האסתר פנים, והיו אורות העיניים בצמצום, והיה אסתר פנים, והיה מה שהיה. בכל זאת, אחר כך היה תארה שנייה. אתם זוכרים, אמרנו יש, לפני כן, קרא לזה השפעה בעמוד קוף למד ב', כמר, הוא כתב כמחשבה עליונה שהיא שהשפעה הראשונה, אחר כך יש בסוף העמוד השפעה השנייה, זה מה שאנחנו מדברים כאן. השפעה הראשונה זה כמעט הביטול, והעולם טוב, באים האלוקים, היא אור השפעה השנייה, אורות התיקון. זאת אומרת, שריבונו של העולם, בערה הזו השנייה, הוא נתן לאישים האלה להתקיים. אבל אם היה מגביר יותר את הערה הזאת, אלמה להעיר לא בערה רבה, הכוונה בהשפעה השנייה, כן? היה נולד מי זה אימצה נמצא בתכלית תיקונם. דינו בקיון נצחי, וכך יהיה בעצם בתחיית המתים. ואז הגוף אף אחד יכול לעקור אותו מן העולם.
שום דבר לא יכול. מי שיקום את המתים יישאר. כלומר, שגיע עד שבת, כן? למה יש כאלה יקומו במשפט, אבל אחרי שיראו את יום הדין הגדול, והיו לדיראון עולם. אבל הצדיקים כן ימשיכו. על כל פנים, ריבונו של עולם בתחילת הבריאה, הרי אלמלא העיר בערה רבה את העולם שלו. אז היינו מילד מזה שהנמצאות היו בתכלית תיקונם והיו כבר בקיום הנצרי. ואומנם לא כן עשה, אלא המציא נמצאות הווים ומתקיימים, אך לא נצרים. כלומר, האורות של המה, האורות של הגילוי פנים, הוא קטן מאוד. אז בתריה תהיה 70 שנה, 80 שנה, 100 שנים, 120 שנה, לא יותר. זהו, עד כאן. זאת אומרת, ובבהמות פחות, ובכולי בעד. כלומר, הערה הזאת שנותנת קיום, זה לא לקיום נצחי. יכול להיות שהם בעם ישראל היו זוכים לתורה הראשונה ולוחות הראשונות. אז ודאי, הרי הייתה רבה כל כך, שכבר ונפלאו לי ועמך היינו ממש במדרגה עצומה מאוד. וכבר כל ההוגויים היו רואים את האומה הנבחרת הזאת, והיו רואים את האלוקות בעולם הזה. גוף נצחי. הנה מעין על המבא כאן נמצא. התגלה להם השם, הנה נראה על פניהם. נראה בגופם. אמנם כבר שם דרך לנגעתו את ברך שמו להיות מגגה במסיבותו את כל אשר ברא לכבודו. זאת אומרת, אל תחשוב עכשיו שיש, עכשיו כל האישים הם טוב ורע. מה ובן, גילו פנים וספנים. ואז יש כאלה שהרע שלהם מתגבר ויש כאלה שהטוב מתגבר. אמנם סוף סוף כולם מתים. גם צדיק מת. מקרה אחד לכולם. כולם מתים. גם הצדיק. הוא לא יישאר 1,000 שנה. כן, לא יישאר 500 שנה. התורה גם כן נשרפת. כן, שרפו את התורה. צדיקים שרפו אותם. אבל דע לך, שם דרך. הדרך היא לא לקיים את הרע או לקיים את הטוב. זה לקיים את התיקון, את השלמות, את גילוי ייחודו. הוא מגלגל במסיבותיו, גם כשמתגבר הרע כאן, או הטוב כאן, שכל מה שברא הקדוש ברוך הוא, ברא לכבודו. אין הוא בא אלא לכבודו. וגם הסתרה הרע, גם זה, גם הרע שנברא, הוא מתגבר לפעמים. להשתלם בשלמותו למען אשר יאיר לעולמו אור גדול רע ועצום. אבל כדי שיהיה אור גדול ועצום, צריך שנגיע לתודעה שאין עוד מלבדו. עם ישראל צריך להגיע למדרגה הזאת שהוא השליט. אתה שליט על כל מלכיה. אתה הוא השליט על הכל. על כל המלכים. על כל מה שיש בעולם הזה. על כל התרופות. על כל המאורעות. כדי להגיע לזה צריך הרבה הרבה תיקונים. צריך שיהיה עוד מלחמה. צריך שיהיה עוד ברמינן, כן, שמצילנו, כמובן, אבל זה הדרך. זה נקרא במסיבות המתהפך. במסיבות המתהפך. אצל הרמח"ל נראה את המושג הזה הרבה פעמים, במסיבות המתהפך. אבל סוף סוף כל זה, זה רק כדי לגלות שאין רשות אחרת. הוא בורא רשות לכאורה דבר אחר, שיכול להתגבר כמו הנחש, כמו המלא, כמו... אבל בסוף, גם זה מגלה את ה... זה כדי להשלים בשלמותו את הבריאה. להשלים את הכל כדי לגלות את הכבוד שלו. דיינו את הייחוד שלו. למען אשר יעיל עולמו אור גדול רע ועצום, ותהיה תולדתו הקיום הנצחי והשלם. בתולדה של הגילוי הזה, של הייחוד, זה יהיה... הקיום של האישיים בקיום נצרי. והדרבה הרע הזה שברא, יעביר אותו מן העולם. ולא עוד. ולא עוד. זה שלב ראשון. אבל יש שלב שיתהפך לטוב. אלא שיודו הוא הנמצאות כולם. עודך השם כן לבטבי.
כי היטיב להם גם אשר פעל ועשה בימים הראשונים. הלא זה העניין אותך שכנפת בישעודינו הנביא ישעיה בנבואתו, כבר דיברתי מזה למעלה, בוודאי, כל הפרק מהם, סימן מהם, ממלאת, ממבט, הוא כבר דיבר איך הכל נולד אך ורק כדי לשמש אותו. אבל כאן הוא רוצה להדגיש שגם הרע, שם דיבר באופן כללי. האמת בקלה, בסוף פתח למד, הרמח"ל הוא דיבר על מציאות כזו, שגם עשית רחל, למה יש מחלוקת אצל המקובלים, האם כל הקליפות יתוקנו, או לא רק קליפה אחת יתוקן. באמת לפי הפשט בזוהר וגם בריזה, זה קליפת נוגה, יש לה חלק כזה וחלק כזה. חז"ל אומרים, מסכת מגילת דיבת הכנסיות, שברומי, כן, שבאדום, שיעקרו ויבואו לארץ ישראל. ואז המקומים מסבירים שזה עניין של נוגה, שהרי בנינו בעצם קדושה, איפה? אצל הגויים, בארץ של טומאה. או, אז יש, אנחנו מנתנים, יש חלק אחד, כמה מטראז' של כל בתי כנסיות בפריז, ברומא, בבוטפסט. אז מתוך מיליון קילומטר, יש איזה 200, 300, 500 מטר של קדושה, שעבדו ישראל את השם. וזה קליפת נוגה, זה נקרא. זה חלק אחד מהקליפה שנתקן והפך לאור. לכן בשביל בית הכנסת, יום אחד, בכל יום ולא ביום אחד, אז למה באתי ולא מצא, כן, ואז כתוב, ולא נוגה לו, ולא נוגה לו. כלומר שכאן הערה היא של נוגה. ולא נוגה לו, הכוונה שבית הכנסת הוא התיקון של הנוגה. כל פנים, אצל הרמח"ל, גם הרע, הסופר רע, גם כן הופך להיות טוב. גם הגימל קליפות, גם כן. משחית וכו', שנקראים, שמזכירים אותם, והוא רחום לך, ולא ישחית, ואת חמתו, באפו. משחית, אף וחמה. אז גם קליפות אחרות שהן יותר קשות. זה כלל, אנחנו אומרים שהתבטלו. אבל הרמח"ל הוא אצלו, הכל צריך להתעכב, בסוף. הבאתי את זה בהערה 76, מי שרוצה לעיין, שכל מה שבגרון או בלפודו, אפילו עשה נבראת כדי לדעות את ייחודו. שאצל הרמח"ל גם הופכנו זולתו, וזה בלשון שלו, והיא נקראת עשה, בהערה 76, מציאות ההופכי הזה. ואומנם נקרא צד אחר, להיות ממש עניין הפך בכל התפשטות של הקדושה, שאמרנו. תהיה הכוונה העיקרית שהתגבר כוח הטבה, שכל קלקול יחזור לתיקון. והיינו שרק זאת הכוונה. בסוד הקו, דנו הקו זה גילוי פנים. זה האור האינסו שמתפשט בתוך העולם, בתוך הכלים, בתוך המדרגות הכי נמוכות, שמנהג את הרשעים וכו' וכו', ואז יוודא ייחוד לאמיתו. ובסוף, זה יגרום שמלחמה בקדושה ושא, טוב והרע, צריך שהטוב ינצח. אך ניצחונו יהיה רק מצד היתרון הזה של התועלה שזכנו, והרי בזה יוודא ייחוד באמת. במה שרק מפני מצא רק רשות אחת, הוא שסוף הכל הוא תיקון. בעצם, מה היתרון שיש לטוב על הרע? הרי אנחנו אומרים, זה לעומת זה. בפתח למד הרמח"ל שם דיבר על הרע באופן עמוק מאוד. שם יותר מכל פתח אחר בפירוש. על כל פנים, מה ההבדל בין טוב לרע? הרי אמר שלמה המלך, זה לעומת זה עשה אלוקים. עת לתפור, עת לקרוע, עת לחיות, עת למות, עת, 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 עת. בדבר אחד אין לה סתרא אחרא. מה אין לה לסתרא אחרא? הכתר. מה זה הכתר? הייחוד. התפרדו כל פועלי אבן. תהיינו אחד, כשאתה אומר אחד, היא נכנעת, אין לה תשובה. אם אתה אומר, יש לי משהו, יש לי כנגד זה. יש לך מלאך מיכאל? אל תתפללו למלאכים, אומר המדרש. עזבו אותם, תפנו אליי, אומר ריבונו של עולם. הכל יהיה בסדר. למה אז איתה אחרי? יש לה. כנגד כל דבר ודבר. אפילו כנגד המצוות יש לה.
כנגד הפרצופים של הקדושה, יש לה פרצופים של קליפה. יכולה לעוות את הכל. אבל בדבר אחד, יש לה סתימת פה, חתימת פה, חתום פה שטן. בזוג שאתה צועק אחד, יחיד ומיוחד. בזה, היא עוזד אותך. גם על החמוות, הוא שומע שמה ישראל, הוא גם שם את הידיים על העיניים שלו והולך. הוא הרי ניברא אותו. מלך מלכי מלכים. יש יותר רע ממנו? תגיד אחד, וזהו. טוב, האמת זה יותר עמוק מזה, אבל לכל פנים, למה הרמח"ל מסביר שהטוב הוא קדמון. הטוב, גם הוא מקביל לרע, אבל יש לו שורש קדמון. הרע הוא חדש. מה זה הקדמון הזה? זה ייחוד. אז בזה, זה היתרון שלו, זה מה שאמר היתרון. טוב, נחזור לעניינו, קצת גלשנו לקלח, נחזור בסימן קוף יוטט עכשיו בעמוד קוף למד זין, תקבץ נא בקיצור את אשר הלכת עד כה. אמר השכל, סימן קוף קף, זה הכלל, ברצות האדון ברוך הוא לחדש מציאות הטבע הכללי, בטוב ורע. שיהיו אישה מורכב עם שניהם, כמו שאמרנו עכשיו, שכל נמצא מורכב בשני הערות. אם לא, אז אין גוף ונשמה, אין נפרד. אם הייתה רק הערה אחת, אז הכל היא אלוקות, ממציאה אלוקות. אבל על ידי ההסתר, אז אלוקות יכולה להמציא גם כן נפרד ממנה. זה הצורה. אבל הוא אין לו צורה. כמו שאני שמע לצורה, למה היא גם כן חלק ממעל. הכל פנים, היא נברית. כמו אני שמע אצל הרמח"ל, היא יש לה נברה. טוב, ברצות אנו ברוך הוא לחדש מצוות הטבע הכללי בטוב הרע, שיהיו אישה מורכב משניהם, השפיע ממנו התברך השפעה מולידה מציאות הטוב, אשר בטבע דהיינו המשך ממנו, כמו נשמה, או ניצוץ של קדושה, שנמצא בכל דבר. מציאות הטוב ונחקק בטבע הטוב ההוא, וחזה והאדיר שלמות ההשפעה ההיא, והסתירו את פן טובו אסתר גמור. וחזה והדיר שלמות ההשפעה ההיא בהסתירו את פן טובו אסתר גמור. לאט לאט כאן, בואו נתרכז רבות ההשפעה הראשונה, כאן בעצם הרמח"ל מסדר את הכל. זה לא כמו שאמרנו, השפעה הראשונה זה הרע. השפעה הראשונה, לפני כן, הוא אמר זה הרע, זה הסתר פנים. לא. אלא בעצם, לפני שבא ההסתר פנים, שנקרא אורות העיניים, הייתה הרע בעצם שלמה. הערה השלמה היא בעצם הערה של השלמות. אמנם, מה הוא עשה? חזה והדיר שלמות ההשפעה היא בהסתירו את פני טובו. אז אם כן, ההסתר פנים זה שלב ב'. ואחר כך, הוא שב והשפיע הערת פניו להמציא עם זאת, שלב ג'. עכשיו זה יותר מדויק. שהרי כתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, שלב א'. זה עולם הבא, כמו שכותב בזוהר תידנה. אחר כך בעולם תו, שלב ב', ויאמר כלום כי יהיה אור, שלב ג', במילים אחרות. ההערה הראשונה היא השלמות. ההערה השנייה היא בעצם הנותנת, זה ההיעדר, זה ההיעלם. זה שלב ב'. סיימה שקרה לה לפני כן השפעה שנותנת מקום לאישיים ולרע. זה עכשיו החומר. ביחס לחומר זה השפעה ראשונה. ביחס
לכללות הכל, זה השלב הראשון. ואחר כך, הם אלוקים, היא אור. מה זה היא אור? זה הערה חדשה, אבל לא הערה שמקיימת לנצח. זה הערה שמשתלבת עם השלב, עם ה... בוא, לא נוכל לקרוא לה הערה, השפעה, כן? ואז החיבור של מה ובן, זה כמו אצלנו החיבור של גוף ונשמה. ואז בכל דבר, האמת גם בתא הכי פשוט, יש בו מה שנקרא העצמות. יש בו הערה אחת שמקיימת אותו. אין לך נברא, גם בנחש. הרי איך יתקיים? איך יפעל? מאיזה כוח? אין לו כוח עצמאי. הוא נותן את הכוח. ואתה מושל בכל. אלא שהנחש הוא חושב שהוא לבד. גם האדם הוא יכול להיות כמו נחש. שכוחי, אני, כוחי זה שלי, זה אף אחד, מה? אבל בעצם, ההשפעה או הערה השלישית, או השלב השלישי, או יותר נכון, אני קורא בטקסט עכשיו, אחר כך, אולי נקרא מההתחלה, זה הכלל, ביצות האדם ברוך הוא לחדש, ביצות הטבע הכללי, שהוא שמוקם שניהם, השפיע, א', שלב א', השפיע ממנו את בר ההשפעה, מולידה ביצות הטוב, אשר בטבע, ונחקק בטבע הטובה הוא, וחזר והדיר שלמות ההשפעה היא, ואז תראו את פני טובו, אסתר גמור, שלב ב' והעולם טוב. אחר כך, וכאן, נחקקו בטבע כל ההפסדים. אחר כך, שב והשפיע בערת פניו, להמציא נמצאות, אישי הטבע, מורכבים מטוב ורע, בהרכבה אחת. נמצאים בתכונה שהם עתה. דהיינו, הווים, אבל גם כן עלולים להיפסד. כל דבר עלול להפסד. שום דבר לא יתקיים בעולם. כל נמצא עלול להפסד. יש לו התחלה, יש לו סוף. אבל לולא היו נבראים הנמצאים בהערה הראשונה, לא להם הפעם הפסד. וגם כן אם יגביר את הערה כל כך, גם בשלב ג' כמו שאמרנו, לא יהיה הפסד, כמו שהיה אמור להיות במתן תורה. אמנם כעת, הנבראים הם הווים וגם עלולים להפסד שאינם נצריים. אבל סוף סוף, שלב ד' יאיר פניו הערה רבה, ויעביר הביטול מן הטבע, וישארו האישים שלמים ונצחיים. הנה כל הסיכום. הנה כל הסיכום של הדלת שלבים. יש שאלות? הרבה שאלות, אבל... האמת, עוד לא סיימנו את הפרק הזה הרביעי על עניין של בעצם על המציאות הזאת שהיא משונה. מצד אחד, זה מהלך, הרמח"ל רוצה לומר, מהלך שאיך בעצם העניין הזה של הרע הוא לא כל כך רע. אדרבה, הוא הנותן את המציאות של האישיים, של הנפרדים, של הנבדלים. אלא, לא היו הווים. וזה מה שנקרא תוהו. התוהו הכוונה שהנה יש נברא ופיצוץ, הוא נעלם. בשנייה אחת. הוא נולד ונפטר לבית עולמו. קודשא ברוך הוא בורא עולמות ומחריבן. פיצוץ. ובאמת, גם באסטרופיזיקה, כמה גלקציות התפוצצו, וגם עכשיו, נבראים ומתפוצצים ונעלמים, ואף אחד לא ידע, הרבה גדול מכל הגלקסיה שלנו. הרבה, פי 10, פי 100. מה זה? ואנחנו רק חלק אחד קטנצ'יק ממה שהוא רצה. אבל כל שבחו ברור, זה קיים. גם עכשיו, הכוונה בזמן מתגלים עכשיו. אבל זה לפני מיליארדי שנים, היו כבר.
אלא עכשיו מתגלים. זה לוקח זמן עד שעובר דרכנו, עד שאנחנו משיגים את זה, לפי הראייה שלנו. אבל זה כבר נעשה, פיצוץ הזה מזמן. זה לא עכשיו פיצוץ. וזה כפשוטו, ממש כפשוטו. דיינו שהרי הנברא לא יכול להתקיים, אם אין בו את ההערה השנייה. אבל העולם הזה יתקיים, ולא יחרב, כי לא לתו ברעה. הוא לא ברא את העולם בשביל שיחורבן. מה שהיה, זה היה השלב הראשון, מה שנקרא לבושים אצל הרמח"ל, של אק. שם לא היה קיום, אבל באק בעצמו, תנו, ההערה הזאת, שהוא רצה את הגילוי הייחוד שלו באדם, הזה שנברא. אדם הראשון, ואתם קוראים אדם, וכו' וכו'. זה בעצם מה שהוא רוצה. אז לכן, יש תקווה לחריטר, יש תקווה לעולם. העולם לא יחרב. זה לא ייתן, הקבור לזה את זה. אף אחד לא יחרב את עולמו. העולם הזה הוא עולם שפושט צורה ולובש צורה של העולם הבא. והתקיים לנצח. זה העולם הזה. זה מצוות שעשינו, זה התורה שלמדנו, זה העם שהוצאת ממצרים, יקום לתחייה, והתקיים לזה, זה אמונתנו. אבל עד אז, אף אחד יודע מה יהיה. על כל פנים, השפעה מקיימת, צריכים להבין משהו, שהשפעה מבטלת כביכול, היא הממציאה את הנמצא בפני עצמו. אני לא יודע אם אתם מבינים את זה. ההשפעה מבטלת היא הנותנת מציאות לנברא בפני עצמו. כמו שאמרתי, רק אם אני מוציא את הילד מן הארמון, רק אם הוא הוציא אותנו מארץ ישראל, היינו כאן. זה בשביל לזרוק אותנו? זה כדי לבנות אומה, לא היינו אומה. הרמח"ל מסביר את זה, למדנו את זה במאמר של פסח, מאמר החוכמה, שכל העניין של מצרים ויציאת מצרים, לברר גוי בתוך גוי. למה לפני כן היינו משפחה, בית יעקב, הנה עם. מי אמר הנה עם? פרו, הנה עם, הוא יודע מה זה עם, אנחנו לא יודעים מה זה עם. אנחנו לא יודעים מה זה עם. אנחנו משפחה, אנחנו בית, בית יעקב. נוכי אדוני שיוצאת לך מארץ מצרים, להיות לי לעם, סגולה, להיות לי, ולקחתי אתכם לי, לעם. זה מטרה. למה לא עשית את זה במצרים, בארץ ישראל? זה אי אפשר. לגבש אותנו כעם, צריך היטלר. אי אפשר בזה. אם לא, אנחנו גטו, בית. זה משפחה וכו'. אבל עם, צריך להתעורר, להיות עם, שייך עם לו, אבל עם השם, לא עם ששייך לעצמו, כמו אומות העולם, לא. העם שלך, הנה עם זו יצרתי לי. עם זו שלי יצרתי לי, תהילתי יספר. זאת אומרת בעצם שההבדלה זה הבריאה. הבריאה זה ההבדלה. מה זה חול? חול זה עבודה. אז המבדיל, מתי המבדיל? מתחילים עכשיו להדליק אש. זה התחלה של הבריאה, זה האש. זה התחלה. להבדיל בין קודש לחול. טוב. נחזור לעניין. ואתה ולך המצוות של האדם לפי עניין זה שלימת שערה שזכרנו. כל מה שדיברנו זה בבריאה. עכשיו נדבר על האדם. כאן יסוד גדול מאוד שרבנו עכשיו רוצה לגלות לנו. קוף קף א', אמרה נשמה, דבר כי שומעת אנוכי. קוף קף ב', אמר השכל בתחילה אקדים לך הקדמה אחת צריכה לענייניו. אמור, אמר השכל, מציאות האדם בנוי הוא בחוכמה עמוקה לאין תכלית. עמוקה, חוכמה גדולה מאוד. אי אפשר להגיע לסוף שלה. ואתם חושבים, אחרי מחקרים שיש בעולם, אף אחד לא יכול להסביר
איך נולד האדם, איך נברא האדם, איך נעשה האדם, אפילו תא אחד, אף אחד יכול להסביר ממש. זה כל תיאוריות, ספקולציות. כי האדון ברוך הוא ברא נבראים רבים וגדולים, גבוה מעל גבוהים וגבוהים עליהם. הוא עשה מערכת גדולה מאוד, כולם זה אחד, זה עניין אחד. גם המלאך הכי גדול, והכי משוכלל והכי קרוב. וגם הנשמות הכי טהורות. הכל זה מערכת אחת. אבל יש דברים שהם קטנים ונמוכים, בשביל מה צריך את זה? בשביל מה צריך את זה? גם מלאכים אומרים בשביל מה צריך את האדם, מה האדם? גם הם אומרים עלינו מה האדם. אנחנו אומרים מה זה הג'וק הזה, מה זה היתוש הזה, מה זה הקדיש הזה. אותו דבר הם אומרים. כולם צריכים, כולם צריכים למשמעתם. אין שום דבר לבטלה. והכל עומד על פינה היסודית, שהוא מה יסוד? מה שאדון ברוך הוא רוצה בעבודת האדם, שיתקן הוא כל החסרונות של הבריאה, ועלי עצמו עילוי אחר עילוי, עד שידבק בקדושתו יברך. בעצם, אדם עולה, העולם עולה עמו. אתה נמצא למטה, אתה תראה הרבה דברים רעים. תעלה מעלה מעלה, אתה כבר לא תראה אותם. הם יתרחקו ממך, הם ישרתו אותך אם אתה צדיק. הערבים יכולים לשרת אותנו. זה השמש הכי טוב שיכול להיות. רק אנחנו צריכים להתעלות. כל מה שברא, ברא לכבודו, אבל ברא, העולם אמר רבי עקיבא, נברא לשם השני. אבל כשאנחנו לא נמצאים במדרגה הזאת, אז אנחנו נעשים העבדים שלהם באמינה. הכל פנים, אגרו ברא את האדם שיעלה עצמו עילוי אחר עילוי, שידבק בקדושתו ונשם, כל ענייני הריחוק ממנו יתברך וכל תודותיהם. וכל ענייני יתקרב אליו וכל תודותיהם. ריבונו של עולם, ברא מיליונים של דברים שירחיקו אותך ממנו. מיליונים, אבל זה אי אפשר בלי המיליונים של דברים שמקרבים אותך אליו. הרי על זה כתוב, זה לעומת זה. יהיה זה ויהיה זה. וכולם דברים עמוקים ועצומים מאוד, והכל עומדים להתגלגל במסיבות גדולות להגיע אל השלמות הכללי. כלומר, כאן יש פה עומק החוכמה שהכל מתגלגל. יש פה מה שנקרא אצל רבנו סוד האורלוגין. מה זה אורלוגין? זה השעון. או הכונניות. הכונניות זה מילה של הרמח"ל שמסבירה בעצם שהכל משתלב כמו גלגל. כשפעם היו שעונים עם גלגלים, גלגל קטן, גלגל גדול וכו', והכל אחד דואב את השני, ואחד, גם שאחד רחוק מן השני. רצה רצון העליון שתהיה יד האדם מגעת לכל העניינים הרבים. איך אני יכול להגיע למיליארדים קילומטר? באיינשטיין אמר זה פשוט. האלקטרון של המגדל אפל, הוא נמצא בניו יורק. ויש לו אחד ביפן, ויש לו אחד... מה? כן, כן, כן. המגדל אפל הוא מחובר בכמה אלקטרונים שכל כך רחוקים זה מזה. ואחד פועל על השני. ואחד פועל על השני. הוא מקיים אותו שם. זה פלא, זה לא... הוא לא למד את התפונות. זה מחקר אמיתי. הכוונה שהכל מעובב והכל מתפעל אחד מהשני. אבל כאן רבנו מדבר משהו אחר. התפילה שלי, המצווה שלי, שכולם מתנועים מתנועות ומעשה שלנו, הרי אלו כונניות. זה הכוונה תנועות. כונניות. מה זה הכונניות הזו? הכוונה שמצאתי איזה פירוש ראשי על קנו, על המילה קנו במשכן. שבר עליהם בסיס ליישב, נשב עליו, בהערה 78 בצד שמאל. וגם מדרש מצאנו, ברוך השם. ואם ירדו מבסיסן, שוב הם מתיישבים. האמת זה מסובך מזה, אבל יש לנו כאן בסיס.
שבעצם הכל משתלב עם הכל. כונניות זה כמו, הרי אלו כונניות, תסתכלו עכשיו בטקסט, בעמוד קוף מם, גדולות כאורלוגין הזה. אורלוג, אורלוגין הזה. שאופנה פוקשות זו בזו. ואופן קטן, דנו גלגל קטן, כמו הגלגלים האלה, פעם ראיתם את זה, מנועי אופנים גדולים ורבים. טוב, היום זה יותר משוכלל מזה, הכוונה הזה. אני לא צריך אופנים בכלל. אופנים זה הכל וירטואלי, אבל יש אופנים. זה אופנים. ואופנים, ועוד הקודש. מה זה אופנים? זה כוח שמפעיל אחד, זה כמו גלגל. זה גלגל שמתגלגל, והוא מפעיל את השני, את השלישי, את הרביעי. וכך, מלמעלה, הרמח"ל הסביר באורך, בדרך השם, את הנקודה הזאת, וגם בכללים ראשונים. הבאתי, בדרך השם זה פשוט, למטה בעמוד קופמם. איך הכוכבים, למה נקראים גלגלים? הם לא גלגלים. נראים גלגלים, אבל כאן הם מגלגלים. זה מגלגל את זה, וזה מגלגל את זה, וזה מתגלגל. והוא נעשה מגלגל גם כן, וזה מתגלגל. זה הסוד הכונניות. זה הסוד הכונניות. זה סוד נפלא, עצום מאוד. שאופנה פוקשות זו בזו ואופן קטן מנועי האופנים גדולים רבים, כך קשר האדם ברוך הוא כל בריאותיו. קשרים גדולים. והכל קשר באדם להיות הוא. מנועיה במעזר. היות שאדם הוא אחרון, אחרון חביב, הוא בעצם הוא מיקרוקוזם של כל זה. ולכן אנחנו רואים שאדם יכול להחריב את העולם. הוא לומד איך מחריבים, איך בונים פצצה, איך מסלקים את זה, איך שורפים, איך... לא צריך לימוד הרבה בגלל שהכל מונח כבר. וההפך בהפך, ואדם גם יכול לתקן. וכל השאר מתנועים ממנו, והנה כיסה הכל במכסה האור. והבשר הגשמי הזה. דנו נשמה, הכונניות, אני אומר, זה כמו הג'וק הזה שיש במחשב. אבל כיסה אותו באיזה קופסה, כן? זה הכונניות. זה תוכנה. זה התוכנה. זה כונניות, מה זה תוכנה? אחד מפעיל את השני. מתחיל מלחץ אחד ו... מתגלגל, עד שמוציא מה שמוציא. ואם תוסיף לו את זה, יעשה את זה בינתיים. זה הכונניות. אבל הכונניות הזו היא מערכת מסובכת ושם לה מכסה. זה השטח הגופני הזה, הרבה דברים בגו. יש דברים בפנים. דברים בגו, דברים בפנים. מה יהיה בפנים? כונניות גדולות שברא הקדוש בעולמו. באמת האדם זה הג'וק. וכל, והפילים, והכוכבים, והפרות, כל זה סביבו. זה הגוף. והוא בעצם הבפנים. אבל להפך עד אני עוד כבהמות נדמו. הוא יצא ממערכת הזאת, והלך למערכת שנייה, פחות מסובכת. הוא רוצה להתגלגל, הוא לא רוצה לגלגל, הוא לא רוצה להיות מנוע. הוא רוצה להתגלגל עם אחרים. להיות פרה, להיות שור, להיות חמור, להיות חזיר. כל אחד... באיזה מערכת הוא קפץ, למבחינת הגוף, זה מה שיש. אבל כאן מדבר על הנשמה. נשמה בכל חלקיה, זה כל התוכנה של הבריאה כולה. הבריאה כולה, התוכנה שלה, זה הנשמה. הרמח"ל כותב בתיקונים יותר מזה, הוא אומר שהנשמה, הכל בא. גם תורה אתה לא צריך. אלא שיש כל כך קליפות על הנשמה שלנו. שצריכים תורה מבחוץ לבוא לעורר את התורה בפנים. למה? חי העולם נטע בתוכנו. התורה שבתוך מעי. הרי אדם ראשון לא צריך מתן תורה. משום זה, אם לא יחוטא, אז היה מתן תורה בעצמו. הנשמה שלו מדברת, אלוקים מדבר בגרונו. אבל עכשיו, שנעשה כבהמות נדבו, גמרנו. הוא כבר לא נשמה. החלק הנשמה הוא נטמן, עוד נטמן ועוד נטמן, ולא פועל בכלל, או כמעט לא פועל. פועל רק בדברים קטנים, במילים.
באמת דברים בגו וקוניון גדולה שברך הקדוש ברוך הוא בעולם ולצורך העניין הזה כולו, למעשיו ועבודתו של האדם, לעילוי ולתוספת קדושה, או חס ושלום לירידתו פליטותו, וכל מצביו הרבים של האדם תלויים בזה, וזה רק על ידי נשמה. כלומר, מה זה הקוניון? זה הנשמה, זה המנגנון, זה התוכנה האלוקית. אם רק תגלה את הנשמה, אם רק תטהר אותה, אלוקים עשה את האדם ישר. אם רק תגלה אותה, אתה תמצא, אתה יתאיל לך את החיים. תתן לה לדבר, ותראה. זה הנשמה. במרחו יש, בשער הייחוד, בשער הייחודים יש, במלוקת, כשאנחנו מדברים על הכל, אדם ששומע הכל, האם הכל זה מלאך, זה מגיד, או לא זה הנשמה שבתוכו. לפי אבולעפיה, אבולעפיה, זה הנשמה המדברת. היא הנשמה המדברת, זה לא מגיד. לפי הארי זה קצת מסובר, לפעמים זה המצוות בעצמם, או מלאך מיוחד שבא לדבר איתך. אבל בתור גרונו, והוא שומע את הכל, אף אחד לא שומע אותו. על כל פנים, אם האדם יתאר את עצמו, ויתקן את עצמו, הוא יכול להגיע לקול הזה. וכאן זה תורה חדשה, זה תורה שאף אחד לא יודע, זה תורה את הנשמה שלך, המיוחד לך. נחזור לעינינו, הנשמה בכל חלקיה ושורשיה, אשר כלל בגופו של האדם, זה הקונניות. והוא מה שמדבר את המלך עליו השם, רבות עשית, אתה אדוני אלוהי, נפלאותיך, משותיך, אלינו, אלינו. היו נביאים שכמו הרמח"ל עלו למרומי ומרומים. רבי שמעון בר יוחאי גילה את כל השמיים. איך הגיע לזה? זה הנשמה שלו שהעלתה אותו. זה לא סולם. הסולם זה הנשמה שלו. הויטרינה זה הנשמה שלו. החיבור עם העליון זה הנשמה שלו. זה הכל. הנשמה זה חוט, הנשמה זה מסך, הנשמה זה הכל. הכל נמצא בנשמה שלך. רבות עשית. אתה רוצה שתדע מלך, איך הוא כתב? איך הוא כתב תהילים? רבי שמעון, איך הוא כתב זוהר? התנאים, איך אמרו חידושים נוראים? איך אפשר דבר כזה? זה נשמה, זה הגילוי. זה השכינה, זה הנשמה, זה הכל אחד. כי אין הגוף משיג הדברים הרבים האלה כמו הנפש. מפני שאין הדבר נראה בגופניות אלא ברוחניות. מה זה גוף? זה כמו השעון, זה רק הפלטה הזאת, זה רק הברזל הזה מכסה את זה. אבל המנגנון, או, זה האורלוגים, הכוונה, החיבורים, האלה הקטנים, איך מתחבר הכל, זה מעשה מרכבה, הרכבה. כל אחד יושב על כנו. אז אתם חושבים שישמעאל שולט ככה? שיש לו מסגד ככה? או שהאדם חד ושלום יש לו מחלה ככה? איך? אין שום מקרה. הכל זה מנגנון אחד. ואילו היה אריזה עליי מסביר לנו כל דבר ודבר. למה זה ככה? ככה ולמה זה ככה? והכל בסיבה אחת שישלמו את הבריאה. גם שאריזה הוא הסביר לנו את השכר בעונש, בגלל זה, בגלל הרמח"ל, הידיעה שלו, ההנהגה שלו, ההסבר שלו, זה הכל לטובה. כמו רבי עקיבא, הכל הוא רק להעמיד את הדבר, בסוף לגלות את השלמות היחידה. זו מטרה, היחידה, אין מטרה אחרת. השעון, החוגים האלה, הם פועלים לקראת דבר אחד. ולכן זה שאני אומר, כל דבר שמקשר אותך לקדוש ברוך הוא, תדוף אחריו ותחוז ממנו, ודבר שהוא לא מקשר אותך אליו, תזרוק אותו. זה לא חשוב מה. תדחה אותו. למה העולם מתקדם? אל תהיה בפאזה אחרת. למה אחר כך אתה עלול ללכת להיות כמו חמור, כמו סוס, או כמו עיוור שהולך באפלה. ולכן, בכל עבודה שאתה עושה, בכל התבוננות שאתה עושה, זה הנקודה. זה בעצם העניין של הרע. הרע, לכשעצמו, הוא רע. ואם תכלול אותו במנגנון, הוא גם כן טוב. זה מה שאנחנו אומרים.
הכל, מה דעה בדרחמנה? אם אתה מכניס אותו בכל, אם אתה לוקח חלק מהסרט, זה לא טוב. אבל אם אתה בכל, אם אתה תסתכל בכל, איך אני יכול לדכל? אם אני עומד בחוץ, אני יכול לראות רק זווית אחת. לא, אתה צריך להיכנס בפנים. ואז אתה תבין איך הכל, מה שברא, כתוב ברוך הוא ברא לכבודו. כשהוא אמר, משפטי אדוני אמת, צדקו, יחדיו, יחדיו, תעשה יחדיו, ותראה שהכל טוב. אם זה לא יחדיו, זה רע. זה רע, גם הטוב יהיה רע אצלך. גם הכי טוב יכול להיות רע. בני שאין הדבר נראה בגופניות, אלא ברוחניות, והנה מן הדברים הנכנית בקונניות, מה נכלל במנגנון הזה? הרע. הרע בכל פרטיו, בכל פרטיו. בכל האילן שלו. כל הרע כולו. תוציא אותו מחוץ למערכת, הוא רע. תכניס אותו, הוא הכי טוב, כמו החלבונה. תפריד אותה, אין אדם יכול לעמוד בדרך. אבל תכניס אותה, מתארת, מבשם את הכל, משלים את הכל. אבל כשעצמה זה, זה, זה רע, כן. וכל אלה דברים, אני פעם אמרתי אם אנחנו נשאר במנגן, באורלוגין, אז פעם, במנוע, איך אתה עכשיו מפעילים שלא יהיה כוח החיכוך בין גלגל לגלגל, מה עושים שם גריז? הזפת, אז כמו גריז הזה, החומר הזה. תשים אותו על, על צלחת הכי לבנה, מזוהבת, מישהו ייגע בו? לא, אבל תוריד, תכניס אותו למערכת, ישמע לי זה גם כן טוב. בינתיים, כן? אבל אחר כך הוא יראה איך הוא שמר על משהו שלא יהיה אצל הנוצרים. זה פחות גרוע, זה גרוע גם כן, בטח. אבל אנחנו הגענו לאמונה השלמה שנוכל לסלק. לא. כשנגיע לאמונת הייחוד של דעת תבונות, אז ודאי הם יעשו לך את כמו עכשיו. עושים לנו כאן את הניקיון, את הכנסת יראו, יעשו ניקיון הכי טוב. יבנו לך הכי טוב. לא צריכים אותם כמובן, אבל ניתן להם איזה עבודה. גם כן צריכים להיכלל. יש גם כן חלק, כל מה שברא, כמו ברא לכבודו. אבל צריך שמערכת, שיכלל במערכת הפנימית, לא החיצונית. החיצונית זה הרע, מתגבר לפעמים. בפנים אף אחד יכול להתגבר. בפנים, מי שמסתכל מבפנים, אף אחד לא מתגבר. אלא כונניות. רק בקווים יש המשפט. עיגולים ויושר, בעיגולים. נגיע לכל, אשר לכל. לכולם עד אותו דבר. זה עיגול, הכל שווה. זה האורלוגין, זה העיגול. זה העיגול. כולם שווים. כל אחד יש לו חלק, כל אחד הוא שווה ביחס למרכז. אבל בקווים זה הספירות. אז יש ימין, זה לעומת זה עשה אלוקים. אם אתה מתנהג טוב, אתה מקבל סתירה. זה הקווים, זה הקווים. בכל אלה דברים המצטרכים למצב הראשון הזה של האדם שהוא בעולם הזה. כלומר, כל אלה הדברים האלה שדיברנו עליהם, דהיינו, למה צריך את הרע? למה צריך את החלקים האלה? בלי זה לא יהיה אדם כמו שהסברנו. זה סוד הצורה, זה סוד הנפרד, זה סוד הנבדל, זה סוד העמידה של כל אחד עומד. מתגלה מקומו. אבל תלויים כל אלה הדברים בעניין אחד. כמו שאמרנו למעלה, גילוי ייחודו יתברך. שהוא לגלות האור מתוך החושך, מן ההסתר הפנים הנעשה בראשונה.
זה נעשה בראשונה, כי כל, עם כל תולדותיו, התגלה הייחוד באחרונה. כלומר, גם הפרטים של הרע, אל תחשוב שגם מדובר רק באופן כללי. לא, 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 כל פרט ופרט שהתגלה. ותביני כי הנה רצה הרצון העליון שהתברר אמיתת ייחודו בפועל. זה הוצאה לפועל. למה? הייחוד שלו היה בהערה הראשונה, היה בכוח. אבל ההוצאה בפועל צריך את ההסתר פנים. זה כמו הגרעין, הוא בכוח. כל הפירות נמצאים בכוח בגרעין. אני מכניס אותו, אני עושה הסתר פנים, אני שם אדמה, מתגלה בפועל. מתגלה בחוץ. זה הוצאה לפועל. הייחוד שלו צריך להתגלות. איך מתגלה? כדי שאני מכניס אותו, אני מסתיר אותו בתוך האדמה. ואז מתגלה בפועל. הרצון העליון, גם אנחנו, לכן הלכנו בגלות, במצרים, ואז יצאנו בפועל. זה העם בפועל. בארץ ישראל היינו הורגים אחד את השני. לא. היינו עושים 10 ממלכות, לא 2 ממלכות. 12 ילדים, 12 ממלכות. כל אחד ממלכה בעצמה. כל יהודי יכול לנהיג יפן, יכול לנהיג סין. כל יהודי, כל אחד. או לעשות עם, צריך היטלר, עם השמו, צריך פרו, הנה עם. צריך את ההסתר, ואז מתגלה הכוח של ההפסד. או, ואז אני רוצה להתקיים. איך אני מתקיים? על ידי האחדות, על ידי אב אחד לכולנו. כולנו, בני איש אחד. או, כן, כן. ואז יש קיום. כולנו בני אלוקים. אבל הנה רצה, הרצה העליון שהתברר אמיתת ייחודו בפועל, כמו שביארנו, וזה על ידי כל הסיבובים שהוא מסבב בעולמו. כדברי הכתובים שזכנו למעלה, למען תדעו ותאמינו לי, ותבינו כי אני הוא. ראו אתה כי אני הוא. כי בתהילה הוא רוצה לברר דבר זה בפועל. כי בתחילה הוא רוצה לברר דבר זה בפועל. שבהתחלה, כמו שאמרתי, הייחוד היה בכוח. אבל ידי הסתר פנים, זה ההוצאה לפועל. מסבב כל סיבוב. הרע זה הוצאה לאור. זה הוצאה לפועל, זה הרע. זה הנחש. אלא צריך לדע להכניע אותו. ניר גם מפריד אלוף. הנחש, הוא מזדווג עם חווה הראשון. אחר כך, וידע אדם את חווה אשתו. ומשכיל להבין שאין חיבור בין אדם וחווה. פנים בפנים. רק בפנים ואחור, כמו בהמות. כמו שאדם היה, משה בעולתו היה. זה מצב הראשון. אבל בא עניין של הנחש, מפריד אלוף. אז הוא המלמד אלוף. חגה בידע, אחרי החטא בידע, אדם אתה ואשתו, ואז בצעת את דיבנים. מה יכול להיות לפניכם? לא יודעים. אי אפשר להיכנס. אבל זה הגורם. אני אומר אותו דבר. בלי פרעה אין אומה. אין עם. בלי קיסר, בלי טיטוס, בלי חורבן בית שני, אין בית שלישי. אין מלכות השלישית. קיסר הוא הקליפה שקודמת. זה רומי. והוא קודם לפרי. הוא המגלה את הסוד של מלך המשיח. מלך המשיח זה קיסר. זה הקיסר, זה מלך המשיח. טוב. מי זה רבי מאיר? בן בנו של נירון, של קיסר, המאיר את ישראל, את עיניהם. אני יכול, אומר רבי מאיר, לתאר את השרס ב-400 אופנים. בתורתו של רבי מאיר, מה כתוב שם? והנה טוב מאוד, טוב המוות. הנה, תלמידו של רבי עקיבא, הרע. איך משמש לטוב? הוא יחיד שמבין את... את אלישה, בן אבויה, כן. גם בזה יש משהו טוב. גם בזה.
אפשר למצוא. אבל כל החכמים שוגע, מה אתה עושים איתו? אתה הולך אחריו, מה? כן. זה לא הכרת הטוב בלבד. יש כאן עבודה של השרץ. איך הכל משמש. טוב, הדברים הם עמוקים וצריך עוד לשפשף ולעמיק בתורת של הרע, של הרמח"ל. זה לא פשוט. הדברים העמוקים, אבל הכל הוא כדי לגלות את ייחודו. למען תדעו תאמינו לי ותבינו כי אני הוא. ראו אתה כי אני הוא. בתחילה הוא רוצה לברר דבר הזה בפועל. הוא מסבב כל סיבוב הגלגל לנקודה הזאת. ואומנם כשיהיה נשלם העניין הזה פירוש, שכבר נתברר דבר הזה בפועל, גמרנו משם ועל היה דבקות והשגה. גמרנו, זה הסוף של אלף השישי. היינו בושש, את הבושש, את הבאושש של יום ה-40, היינו יכולים להגיע אם סיימנו את השעה השישית. איפה שחט האדם הראשון ביום שישי, ואז היו מתקנים את האלף השישי, ואז מקווים את הלוחות הראשונות, ואז היה משיגים את השלמות ואת התענוג הנצרי. אבל עכשיו צריך לחכות, כמו שמרזוע בשעה השישית, שאלף השישי, שכבר היה גם כן, אבל זה ב-1740, תק, שנת תק, שישה השישית, כבר של יום השישי, של אלף השישי. יש אומרים עוד שעה. טוב, אנחנו כבר בשעה השנייה, כבר של אחרי השישית. כנראה שאף אחד לא יודע. אבל זה ודאי עכשיו. אנחנו באו שש, אנחנו לא יודעים כמה זמן, איפה הטעות נמצאת, איפה אנחנו שוברים את בצד השני אחד בשלום. אבל בשעה שהתברר הייחוד, מי הוא השולט? זה בשעה שכל העולם כולו יהיה בפיצוץ, זה לא אירושימה שיהיה בפיצוץ. כל העולם כולו עומד להתבטל, ואז יש הגילוי הייחוד. מי מנהיג את העולם? אם, כמובן, כמו שכתוב בזוהר, אם יעסקו בזוהר, אז נצא לגאולה ברחמי. יפקון לפורקנה ברחמי. אם נעסוק בזוהר, אם לא נעסוק, זה לא יהיה ברחמי. זה לא יהיה, לא יהיה ברחמי. הגילוי לא יהיה ברחמי, לא יהיה ברחמים. יהיה בדין הקשיא. רק על ידי הפנימיות, גילוי הסוד, ברחמי. ירחם עלינו, ירחם על כל הבריאות כולם. אבל יפה שעה אחת קודם, זה כל הגלגול הוא, בשביל מה כל זה? להגיע לאמת הזאת, שהיא גילוי השלמות, ראו אתה כי אני. ראו אתה, מתי נגיע לראו אתה? כל מה שנעשה לנו, עוד הגענו לראו אתה. מלחמת ששת הימים, לא מספיק. מלחמת יום כיפורים, לא מספיק. לא רוצים עוד מלחמה אחרת. אבל ודאי שהוא הדבר שהמתבקש להשיג את האמונה הזאת ביחיד מיוחד. משם ועלה היא הדבקות והשגה שהסוגלים זה נתקשבו לתנג בשלמותו התברך ייחוד, ייחודו שכבר נתגלה ליהנות מזיו השכינה ולהשיג משמות זה תמי דברים עמוקים. עד אין סוף, הכוונה אנחנו נשיג מה שאבותינו לא השיגו, מה שאף אחד לא השיג. יותר מהראשונים, עד אין סוף ואין תכלית. טוב, בעזרת השם, על הכונניות יש עוד כמה דברים, על הרע אנחנו לא סיימנו, הסימן הזה הוא ארוך עד קו, אז אנחנו נסיים כאן בצד הדשמיה, ונמשיך עם עזרת השם בשבוע הבא. אז כאן.